כן. רבנו אבי עליו השלום כתב, רבנו רבי חיים ויטל בשמו, והאמת שראיתי זאת גם בספר של הרמ"ק עליו השלום, שיזהר האדם בהתנהגות שלו ביום יום, אחד הדברים שיזהר, שלא לשלב אצבעות ידיו של יד ימין ויד שמאל. כמו שיש כאלה עושים כך, משלבים אותם יחד, זה לא טוב. למה? כיוון שיד ימין, אצבעות יד ימין, רומזות אל החסד. אצבעות יד ימין רומזות לחסד, ואצבעות יד שמאל רומזות לגבורה. דינים. האדם בשעה שמשלב אותם, ידוע שהאדם, האדם יותר הוא בחיר הבריאה, וצריך לדעת שהנשמה של האדם מתפשטת בכל גופו, והיא מתחילה מהראש דרך החוכמה, המוח ימין, מוח שמאל, מוח האמצע זה על ידי התפילין שאנחנו מניחים בבוקר, יש כאן קשר של תפילין, והרצועות האלה שיורדות, חדש שבהם סוד גדול מאוד, הרצועות האלה שיורדות משתלשלות מצד ימין לצד שמאל, זה התפשטות של המוח, והמוח יכול לזרום ולעבוד בתוך הגוף, זה על ידי התפילין שאדם מניח. ואם תאמר מה קורה בשבתות וחגים, שבתות וחגים זה האור שבא ביום שבת ובחג, הוא מעצמו בא ונכנס, לא צריך את התפילין. יש הרי שבת ומועד נקרא אות, כך הגמרא דרשה. והיו לאותות ולמועדים ולימים ושנים, תפילין נקראו אות, ברית מילה נקרא אות, וכן זה הדרך, אם כן זה היינוח. אגב, גם יש פה איזה ידוע חילוקי מנהגים, לא צריך להיזהר בזה. יש, האשכנזים נוהגים בשעת הברית, אבי הבן מניח תפילין. אנחנו הספרדים, דווקא אבי הבן לא מניח תפילין. וכך הביאו כמה מהפוסקים בפירוש, שכמו שאנחנו למשל בראש חודש חולצים את התפילין לפני מוסף, למה? שלא יהיה ביזיון אות מול אות. כאילו חס ושלום, אנחנו צריכים את האות הזה ועושים את התפילין, מניחים אותו בראש ומראים שזה אות. בשבת זה לא כבוד, כי המלך נמצא אצלנו בשבת. לא יפה שאני אביא דוגמה של המלך שזה התפילין ואני אלבש אותם, כאילו המלך לא נמצא. תאר לך האדם שלמשל יש בידו דיוקן של המלך, תמונה. והמלך בא והוא עומד עם התמונה מול המלך. המלך אומר, מה אתה עושה? מני צחוק? אני נמצא פה, משמע אתה שם את התמונה שלי. אז זה אותו דבר, זה לא כבוד. לכן לא עושים שתי אותות יחד. אותו הדבר ברית מילה, כיוון שאת המילה לא עושים בשעת התפילה, אחרי התפילה. אפילו אלה שעושים מוקדם, אנחנו חולצים את התפילים, מקפלים אותם, כדי שלא יהיה שיח דעת. ואז, מביא את הילד למול אותו. אז נכון שאבי הבן הוא מקיים את המצווה, מנה שליח את המוהל, ועד רבה, כמה שכך, צריך להיזהר לא להניח תפילין. אשכנזים מניחים, יש להם את הרבנים שלהם, אדמו"רים שלהם, שכתבו שכן. אנחנו לא עושים כי עד רבה, ככה מובא בכמה ספרים, תפילין, בשעת המילה, לא אבי הבן ולא הסנדק. תלית, כן, זה משהו אחר. אני מתעטף בתלית, אבל תפילין לא. לכן, זה הסוד של התפילין, שעל ידי זה יורד ומשתלשל האור והשפע למטה. עכשיו, לכן, אמר רבנו ארי, שאם אדם משלב את האצבעות, הוא מעורר עליו את הדין למעלה. ואם ראית אדם שבלי לשים לב אפילו, עשה כן, כדאי למנוע ממנו, כי באותה שעה מקטרגים עליו למעלה. כך כתב רבנו ארי בפירוש.
אחר כך ראיתי שגם הרמק כתב זאת לפניו. אם כי בזוהר זה לא מופיע, אבל ודאי שהם נאמנים עלינו שדבריהם דברי אלוהים חיים. אז כדאי שאדם יזהר בזה. וכן גם כתב רבנו ארי, לא נשים את הידיים שלו על הראש. זאת אומרת, אם אדם בשצורך רפואה, או למשל חופף את הראש שלו בשעת שהוא מתקלח, או לכבוד שבת וכדומה, זה אין בעיה. אבל הכוונה סתם ככה, הוא רוצה לנוח. הוא מותח את הידיים ושם אותם על הראש, לא טוב. למה? כיוון שעל הראש נמצאת השכינה, זה הטעם שאנחנו מכסים את הראש, כדי להראות שהשכינה נמצאת מעל ראשנו, ולכן אסור לו לאדם ללכת 4 אמות בגילוי הראש, להראות ששכינה מעל ראשו, כך כתב גם הרמב״ם, ומובא בזוהר בפירוש, ולכן יזהר לא לשים את הידיים שלו על הראש. הוא הדין, גם כתב רבנו ארי, שלא ישים את הידיים שלו אחורה. לפעמים הוא רוצה לנוח, או אני יודע באיזו צורה, אז אם שם את בפעם או פעמיים, או באיזה צורך, זה לא כל כך נורא. הוא נאמר מגרד לו הגב, משהו אחר. אבל באופן קבוע להניח אותם כך, לא כדאי. לא טוב לעשות, כן? אדם ימנע מכך, ולמה כל הסיבה? שאנחנו, האדם הוא דוגמה של מעלה, צריך לדעת. כי כתוב בפסוק, כי בצלם אלוהים עשה את האדם. וכמה זה חשוב, האדם צריך לחשוב את עצמו מרכבה לשכינה. והראיה שככה היינו אצל אברהם אבינו, ויעל אלוהים מעל אברהם. וכן אצל יצחק אבינו, כתוב שהקדוש ברוך הוא בא ושרה עליו. וכן אצל יעקב. ראינו אצל האבות, לכן הם נקראים מרכבה, הגמרא דורשת מפסוקים. אז כל אחד מהם נזכר בפסוק שהם היו בחינת השכינה הייתה עליהם. הלו? אחת, שתיים, שלוש, ניסיון. זה לא עובד. זה צריך להחליף אותו באפסנאות. איפה מחלקת אפסנאות? אולי צריך לפתוח את הנצרה. כן. שריך, בינתיים הערת את כולם. אז בקיצור הדברים, כאן למדנו שהאדם, כמה האדם חשוב, ההנהגה שלו, שתהיה הנהגה של כלפי מעלה, שידע ששכינה מעל ראשו. לכן כתוב פסוק, שביתי אדוני ונגדי תמיד. פסוק אחר אומר, כאן עצמותיי, תאמר נא אדוני מי כמוך. דוד המלך אמר כך בתהילים, והמדרש מביא בשמו של דוד מלך ישראל, שאמר בכל הגוף שלי, אני עושה, בכל עבר ועבר, אני עושה איזה מצווה. ושם דוד מונה, אומר בראש, אני נזהר להשאיר פאת הראש, שלא לגלח את פאת הראש. כתוב בתורה, לא תקיפו פאת ראשכם. וכן, בעיניים, אני מסתכל בספר תורה, בעיניים אני מסתכל בספרי קודש, אני קורא בהם, בעיניים אני רואה את מורי, והיו עיניך רואות את מוריך, וכן זה הדרך. אף אפיך ישירו נגדך, עיניך לנוכח יביטו, ואף אפיך ישירו נגדך. וכן זה הדרך, הוא מונה שם במדרש אולי 30-40 איברים, באוזניים, אני שומע תורה, וכן כתוב שאותם אוזנו בשמוע התורה גם תפילתו תועבה. יש כאלה רצים ללכת כל מיני חזנים, לשמוע אותם, ואלה חזנים ריקים, פורקי עול. לא באתי חלילה לגנות אנשים, אבל צריך אדם להיזהר. הולך לבית הכנסת להתפלל, מי החזן שם? אם החזן שם לא עליכם, הוא אחד שהוא שר בבתי משתאות וכדומה, אז זה עליו כתוב, ככה פוסקים כתוב, נתנה עליי בקולה, על כן סנתיה. והקדוש ברוך הוא מואס בו, ולא מקבל את התפילה של כולם בגללו. אז מה עשינו? והרמק כתב בפירוש, שיושבים בבית הכנסת, תראו, בזמנם, גם עד היום, בתי הכנסת של הספרדים,
עדות המזרח, אסור לשנות מנהגים. לכן האדם לא ישנה מנהגים. היום אני מבין, רוצים לחסוך, אז מזמינים נגריה מיוחדת להזמין ספסלים לבית הכנסת. זה מנהג שבא מאירופה. והוא לא יהודי. אני אומר את זה בלשון ברמז, מי שיבין יבין. זה לא מנהג יהודי. המנהג היה בחוץ לארץ, אצל אירופה, שיושבים ספסלים, ספסלים, מול לא עליכם הכומר. שיעור תורה זה משהו אחר. אני רוצה לשמוע את התרב, רוצה לראות את הרב, לשמוע כדי לזכור, להבין את התורה. אבל בתפילה, תסתכלו, כל בתי הכנסת הספרדים, הוותיקים, הם לא כך. יושבים מארבע זוויות, ארבע כותלים של בית הכנסת. והרב מעבר יבו כתב זאת בפירוש. ומובא כך גם בזוהר הקדוש. ברוך אתה, אדוני, אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. כותב שם שם הזוהר. הזוהר אומר כך, שיש לנו בבית הכנסת, זה בחינת מרכבה לשכינה. כמו שאמרנו, האדם הוא מרכבה, ועוד תזכירו אותי לחזור לאיברים של האדם. האדם עצמו מרכבה לשכינה, והשכינה שורה על ראשו. כך גם בבית הכנסת, שיש עשרה, השכינה שורה על הראש שלנו. לכן תראו, אצל הקורדים יש מנהג עד היום, אחרי שהוא עולה לתורה, שהוא גומר, הוא עובר ליד כל האנשים עם הטלית. זה לפעמים יש אנשים שמפחדים, לא מבינים מה זה, אלה שלא רגילים. נשק ראש ראש, מה העניין? יש לזה מקור. כיוון שבזוהר מובא שעל ראש המתפללים שורה השכינה. לכן תראה בהרבה מקומות, גם בגמרא, גם בזוהר, אחרי שאמר איזה דברי תורה, בא ונשק אותו על ראשו. למה על ראשו? כיוון שעל ראשו נמצאת השכינה. ואם זכה לומר דבר תורה שהוא מתוק, הוא כדאי, יש בו רווח, אז היה מנשק אותו על ראשו. זה המעלה, כמה מעלה גדולה. אז אומר הזוהר הקדוש, אלה שיושבים בצד דרום, בכותל הדרומי של בית הכנסת, הם נקראים פני אריה מהימין, כמו שכתוב בספר יחזקאל. קראנו את זה בהפטרה, בשבועות. ואלה שיושבים בצד שמאל, שזה צפון, אלה נקראים פני שור. ואלה שנמצאים בצד מזרח, יושבים בצד המזרח, אלה נקראים פני נשר. ואלה שנמצאים בצד מערב, הם נקראים פני אדם. והחזן, כך הזוהר אומר, הוא נמצא במרכז בית הכנסת, כך מנהג הספרדים. שהחזן הוא כל הזמן, לא רק קריאת התורה, גם בשעת התפילה, הוא נמצא במרכז בית הכנסת. והוא, כמה שיהיה יותר ירא שמיים, ויותר תלמיד חכם, היותר גדול, הוא אותו בוחרים להיות חזן. כי הוא מעלה לנו את התפילות. בעיקר בימים נוראים, צריך להקפיד בזה, רבותיי. לחפש מניין איפה יש חזן בראש השנה וביום הכיפורים, כי שם אנחנו נחתמים. הנה תראו, כל אלה שמתו לא עלינו במה הזאת, השם מרחם עלינו, כמה זה כואב. כל אלה שחולים. מי יודע, אם היו מתאמצים בראש השנה יותר, היה נמנע הדבר הזה. אם אנחנו גם היינו מתאמצים, אז זה היה נמנע כל המגפה הזאת, כל הגזרות הקשות האלה. ומה שבא בעקבות זה, הכלכלי והמדיני וכו' וכו' וכו'. שמרחם. לכן אנחנו צריכים לדעת שעוונותינו היתו אלה. אתה יכול להאשים את זה ואת זה ואת זה, זה שר, ראש הממשלה, שר הבריאות, המנכ״ל, אני יודע מה. אבל הם מה? הם רובוטים. זה נגזר מלמעלה. נכון שמגלגלים זכות על ידי זכאי וכו', אבל זה המעשים שלנו. זה מה שגורם. לכן צריך שיהיה חזן ירא שמיים. אומר הזוהר, מביא אותו הרב מעבר יבוק, רבי אהרון ברכייה דמודנה עליו השלום. כותב, שתדע שהוא מחבר את כל ארבע פנים של מן, של
של שיש בקהל את השכינה ומעלה את התפילה לשכינה. והתפילה איננה עולה דרך, נכון שצריך לכתחילה לעשות בבית הכנסת 12 חלונות, ולמה? כי כך כמו בא בזוהר הקדוש, מרן, השולחן ערוך, תראה שהוא מביא את הזוהר, אני ספרתי פעם לבד ב-40 מקומות, אולי יש יותר, מה שאני הספקתי לספור 40 מקומות, מרן מביא את דברי הזוהר הקדוש, וזה אחד מהם. שכתב להתפלל בבית הכנסת שיש שם חלונות ועושים 12 חלונות בבית הכנסת. למה? יש למעלה מקום שנקרא בקנישתא, קנישתא, דצלותיהון דישראל. מקום אספת כל התפילות של ישראל שעולים שם. וזה בית הכנסת העליון. שם עומד מיכאל, השר הגדול, והוא משמש למעלה, כמו שכתוב בגמרא מסכת מנחות, שמיכאל הוא מקריב קורבנות בשבילנו. אז כנגד כל תפילה ותפילה מעלה אותה למעלה. אז על ידי זה מתחברים, כך הוא כותב, בית הכנסת שלנו, בית הכנסת השנייה והשלישית והרביעית והחמישית, וכל בתי הכנסת באותה עיר, וכולם עולים למעלה. ואם תאמר, אז מה אני עושה? אלה שמתפלל אחד מנחה גדולה, אחד מתפלל בשעה 3 אחר הצהריים, אחד בשעה 4, והיום אפשר להתפלל ב-7 ואפילו ב-7:30, ואולי גם עכשיו, גם כן, זה עוד זמן תפילה, עד השקיעה, אז מתפללים, אז כך בגמרא מובן הפסוק. ואתה קדוש יושב תהילות ישראל. מה זה יושב? אמר דוד המלך, אתה הקדוש, זה פסוק בתהילים, אתה הקדוש יושב ומצפה עד שתעלה תפילה אחרונה של ישראל, ואז כל התפילות יחד מתחברות איתה ועולות למרום. ואתה הקדוש יושב ומצפה. אז הרמה מפעם הוא כותב, הנה כן, למשל יש ארצות, למשל אוסטרליה, ניו זילנד, שם כבר עכשיו בוקר, הבדל 12 שעות כמעט, שם זה 6 בבוקר אולי, 5-6 בבוקר, פנים שחרית. אז מה איתם? וכן בארצות הברית, שם יש מקומות, תלוי בצפון, יש שם מקומות שעדיין שם בוקר של היום, שם הבוקר של מחר. אז יש הבדל כמעט 24 שעות בין מקום למקום. אלא כל ארץ, כל מקום, כך כותב רבנו יוסף חיים, הוא חקר את השאלה הזאת, כתב בספרו רב פעלים, כתב שלפעמים יש באיזה ארץ מסוימת יהודי שהוא ירא שמיים גדול והתפלל מהלב, אז הוא באותה ארץ עוד פעם מעלים, נאמר, נקרא את תפילות מנחה, נגיד היום כאן, בהשקיעה 6:45, אז התפילה, כל התפילות מנחה של היום עלו. בסדר? מה עם שאר הארצות? מה עם נורווגיה? מה עם, אני יודע איפה, אתה יודע מה קורה בנורווגיה עכשיו, שמשמור, נורווגיה, רוסיה, שם האדמה מתחילה לזוז. רבותיי, המשיח קרוב. שמעת? ושם ברוסיה, הרי מה קרה? שמעת? 20 מיליון טון של סולר נשפח לתוך המים. איך זה נשפח? עושים ועדת חקירה, לא צריך לו ועדת חקירה ולא בטיח. זה האדמה למטה כבר התחילה לזוז, פרקה. אז המאגר של הסולר נשפח החוצה, והתערב בתוך המים של הנהר ועשה שם זיהום נורא, הביאו משאבות כעת, כבר חודש הם עובדים על זה. לשאוב חזרת הסולר, לשפוך אותו לא יודע לאן. עכשיו זה ברוסיה, אותו הדבר בנורווגיה, כל הקו הצפוני של כדור הארץ מתחיל כעת להתפורר. בנורווגיה, שמעת את זה? אז תשמע עכשיו, בנורווגיה אתה רואה, בתים שלמים, פתאום כולם זזים כאילו מישהו מסיע אותם. איך היית אוטובוס, איך נוסע?
ככה בניינים שלמים נוסעים, נכנסים בתוך המים, בתוך הים. אז הגיאולוגים באו ואמרו, כן, האדמה זזה, יש התפרקות, פלא פלאים. תראה, פה אנחנו יושבים על המנוחה ועל הנחלה, יש תחת גפנו ותחת תאנתו ובאוטו שלו. תאר לך, אין אמברקס, אין ברקסים, אין שום דבר. ככה העולם מתחיל על גלגלים. צריך, הרבה תפילה צריך. מראה כמה צריך להתפלל, בקש מהשם. אז מה אמרנו חזן? צריך שיהיה חד איש חיל, כותב המעבר יבוק. אומר, אם אתה יוצא לקרב, פעם שהיה קרב, אז היה פנים אל פנים. בוחרים את הגיבור, את האיש הכי חזק, הכי חסון, ופיקח, ויודע תכסיסי מלחמה, איך להכניס בו, איך לראות בו, איך להרוג אותו. ולא לקחים איזה אחד סקפי ככה. הנה, מה היה אצל גוליאת? בא דוד המלך, אמר שאמר, אמרו, זה אמר גוליאת, הכלב אני, שאתה בא אליי באבנים. מה עונה לו דוד? אומר לו, אתה באת אליי בחרב ובחנית, ואני בא אליך בשם השם צבאות. וינצח אותו. אבל הוא אומר, כעת אם אנחנו יוצאים למלחמה, עכשיו אתה צריך לדעת שהחזן, הוא עושה לנו, הוא עושה מלחמה בשבילנו. נלחם על החיים שלנו. עכשיו תאר לך, חזן בימים נוראים, לפחות בימים נוראים. אנחנו מוסרים את הידיים, את החיים שלנו, חס ושלום, בידיים שלו. זה לא דבר פשוט. אחרי האדם צריך לחשום על זה, לחשום. לחשוב, זה לא פשוט. אומר, אם הוא שר בבתי משתאות, עליו נאמר, ומליצך פש ובי. אומר הקדוש ברוך הוא, עורך דין שלך מליץ, שהוא מליץ טוב בעדך, הוא פושע. אז איך אתה שם אותו חזן? לכן צריך לדעת כמה לפתוח עיניים. הריף כותב תשובה שאם החזן הזה שר שירים בשפות זרות, בתי משתאות, אפילו שהוא ירא שמיים ולומד תורה. אומר, פסול לחלוטין מלהיות חזן. הביא את זה הרב בהווה דעת, עליו השלום. פורש. יש כך כמה חזנים, הולכים שרים. אחד שר בערבית, או שר באנגלית, או בצרפתית, או כל מיני. זה השם ירחם עלינו. היום בהבנות נפרצה, תדעו, נפרצו כל הגדרות. ואין מי ששומע, אין מי שמקשיב. לכן צריך להשתדל להיות אגודות, אגודות של יראי שמיים, עובדי השם, ולעשות מניינים כמו שצריך, בפרט בימים הנוראים, ששם אותו הדבר בסליחות, כתוב בהלכה, יש הלכה בסליחות, מי עולה להיות חזן בסליחות? מאיפה למדנו את זה? מסכת תענית. מה יש שם במסכת תענית? המגמרא שם אומרת, המשנה, שהיו, אם היה חס ושלום, יש שם כתוב כמה גזרות, כמו המגפה, או כמו חס ושלום, בצורת, או עוד ועוד ועוד שיש, אז צריך להעמיד מעלים זקן שבהם, וכשם התנאים, מה הוא יהיה? שיש לו ילדים, ויודע מה זה צער של זה, הוא מבקר פעם בסופר, יודע כמה עולה קוטג', כמה עולה גבינה, כמה עולה לחם, שאכפת לו, ויודע מה הצער של ישראל. וצריך לזה. לכן, כל זה צריך, רבותיי, לתת את הדעת על זה. אני עוד פעם מחילה, אני מזכיר לכולם, אני יושב בלי מסכה כי אין לי ברירה, אני צריך לדבר לפני הקהל, ואני צריך לנשום, וגם יושבים ברחוק ממני, אבל שאר הציבור בבקשה, תיזהרו, נשמרתם מאוד לנפשותיכם. אז בעזרת השם יהיה רק טוב. אז זה תדע כמה מעלת החזן, שהוא, די, שהוא מעלתו גדולה, אתה רוצה לאיזה, יושב שם, לא מולי, ותעשה כל הזמן תזז ימינה שמאלה, מחילה. אז בקיצור הדברים, כאן אדם ילמד מוסר השכל, כמה צריך להיזהר, לדעת
שאפילו ישיבה בבית הכנסת, היא גם כן יש בה מעלה, יש בה עניין, יש בה איזה מדרגה רוחנית, זה לא דבר של מה בכך. דוגמה, אותו דבר, ומה הסוד? הסוד הוא מרכבה. תדעו שכל דבר בעולם עובד לפי מרכבה של ארבעה. כמו שאמרנו, אברהם, יצחק, יעקב, הרביעי היה דוד. גמרא אומרת שהיה הקדוש ברוך הוא בחר, בדק, אחרי יעקב אבינו, מי יבוא אחריו. משה רבנו, הקדוש ברוך הוא היה צריך אותו שם למעלה. אז הוא עלה למרום. אבל אחריו, בחר מכולם לא מצא, כמו שכתוב בפסוק, מצאתי דוד עבדי. מצא את דוד, ומה הסיבה שדוד דווקא הוא נבחר? שזהו דוד המלך, צריך להבין מפה מה מעלת דוד המלך. לפעמים יש אנשים אוהבים לפרשן את המקרא ולדבר על גדולי ישראל, גדולי האומה, וכל אחד חושב זה חבר שלו, חבר של אבא שלו. תדע מי היה דוד. הזוהר הקדוש גילה, דוד המלך ידוע, הוא נשמת אדם הראשון. הרי האדם הראשון הראה לו הקדוש ברוך הוא, כל אחד ואחד, כמה יחיה. שהגיע לדוד, ראה שברגע שהוא נולד, ימות, יהיה נפל. האדם הראשון ראה שזו נשמה גבוהה מאוד, גדולה מאוד, נתן משלו 70 שנה. לכן היה צריך האדם הראשון לחיות 1,000, בהתחלה היה צריך לחיות לנצח. אבל כשחטא, אמר לו, ביום אוכלו ממנו מות ימות. יומו של הקדוש ברוך הוא 1,000 שנה. היה צריך אדם לחיות 1,000 שנים. אז הוא הוריד מחייו, נטפחות נתת ימי, כך אומר דוד המלך. נתן 70 שנה לדוד. וחי, אכן, אדם הראשון חי 930, והלך לעולמו. הוא תמון במערת המכפלה. אז דוד המלך היה פעם ראשונה שבא לעולם, לא היה בגלגול. אז מה מיוחד בו? אומר הזוהר, תדע, שנשמתו של דוד, חוץ מכבודו, הייתה בתחתית שאול. לכן תראה בספר תהילים שקורא אותו, תמה. איזה מילים דוד המלך אומר, טבעתי בבן מצולע ואין מעומד. באתי במעמק מים ושיבולת שטפתני. מוזר הייתי לאחי ונוכרי לבני אמי. והכל, אתה קורא לפעמים פסוקים שאתה לא מבין מה קרה פה. דוד מלך ישראל, ענק שבענקים. איזה מילים הוא אומר על עצמו, איזה צער, איזה ייסורים, איזה יגון. כי חלו ביגון חיי ושנותיי באנחה. הנתי בצום נפשי. מה היה? קרה פה משהו, יש פה, מסתתר פה איזה סיפור. אומר רבי שמעון, בוא אני אגלה לך. אומר, דוד היה על ידי חטא אדם הראשון, נשמתו ירדה בתוך הקליפות, בתוך הבוץ, למטה, למטה, למטה. אבל היא מרגלית. אבל כל הקליפות התאחזו בה. כל כוחות התומה שבעולם, נוראות, היו מכסות עליה הקדוש ברוך הוא עשה כל מיני עניינים, לא ניכנס לזה כרגע, ילקוט ראובני נכנס לזה. איך דוד המלך נוצר, איך הוא נולד בכלל. גם זה היה ניסי ניסים, והנה נוצר ממה אמו. עכשיו הוא נולד, הפסוק אומר עליו, כך אומר רבי שמעון, שאומרים לשאול שיש אחד לשמואל הנביא, אומרים לשמואל הנביא, יש אחד בבית לחם, לישי יש לו 7 בנים, יש לו בן אחד והוא אדמוני עם יפה עיניים. מה זה אכפת לשמואל הנביא אם הוא אדמוני או צהובי או ירוקי או אני יודע מה הפסוק בא להגיד פה? יש פה, מסתתר פה משהו. שמע מה אומר הזוהר. אומר הזוהר, אדמוני, אמרו לו, תיזהר. היה אחד אדמוני כבר בתורה. זה לא עליכם, עשיו הרשע. הוא יצא רשע מרושע.
עד היום לא חזר בתשובה. אין לו תקנה. אז האדמוני הוא צריך להיות לא עליכם הכי הכי אנטי של האנטי של האנטי. אז אמרו לשמואל זה זה, אבל הפסוק מעיד עליו אדמוני הוא אדום, זאת אומרת יש בו כאילו חס ושלום, הלו, הלו, שמה אגף, אגף צפון, איפה אלוף פיקוד צפון? הוא לא בא היום? אדמוני, צריך היה להיות מצד טבעו, חס ושלום, לא טוב, הכי שלילי שיכול להיות. ודוד המלך כזה קדוש היה, פעם ראשונה שבא לעולם מתוך הקליפות. טבעתי בבן מצולע, מצולע, ואין מעומד. והוא יצא קדוש וצדיק וטהור. פלא פלאים. אז הקדוש ברוך הוא ראה איך דוד השתדל. זה לא שהקדוש הוא נתן לו, ודאי נתן לו כוח, אבל היה עובד השם, היה תראה חצות לילה עקום להודות לך. כל החיים שלו היה ער בחצות לילה. קם, אור החבודי, אור הנבל והשכינור, עיר השחר. אז תראה כמה דוד היה. לכן הקדוש הוא ראה שדוד המלך הגיע למדרגות כל כך גבוהות, אף על פי שהנתונים שלו לא היו טובים. והגיע לזה, לכן בחר בו ושם אותו במרכבה, גם להורות לנו. שלא יגיד האדם, אני נולדתי כזה, מה אתה רוצה ממני? זה הטבע שלי. או לוקחים איזה ילד לטיפול, אומר, אל תשגע אותו, תשאיר אותו. יש לו נטיות כאלה, והוא משוגעים, לא נורמלים, כופרים. ברמינן, אדם הקדוש ברוך הוא נותן לו כלים להיות הכי טוב ולהיות הצד השני. תראה הרמ"ף, רבנו מאיר פפירש, תלמידו של רבנו הארי, כותב, הוא היה כהן, כותב, תדע, שאם ראית תלמיד חכם גדול בישראל, אתה צריך לכבד אותו כבוד עצום מאוד מאוד מאוד. ואם ראית איזה רשע גדול, נגיד באומות העולם, לא נגיד על ישראל, חס ושלום, באומות העולם רשע תמה, תדע שהאיש הזה, אתה צריך לסנוא אותו ולתעב אותו. למה? מה? מה מיוחד בזה? מחילה, מבקשים לכולם להיות עם מסכות. זה סכנה. אז איך יכול להיות דבר כזה? מה הסוד? אומר כך. אומר, תדע שבשמיים גוזרים על הבן אדם להיות גדול, להיות חכם, אבל לא צדיק. אז או להיות בעל כישרון, הוא נולד בעל כישרון גדול. הוא יכול להיות עם הכישרון הזה בצד הכי טוב, בצד הכי קדושה, אז הוא ינצל את הכוח שיש לו. ללמוד תורה, להיות עובד השם, להיות ירא שמיים, להיות מה שיהיה. ואז, ולכן אני צריך לכבד אותו. הוא יכל להיות גם הצד השני על הפוך, לצד הטומאה. לכן אם ראית ראש וראשון בטומאה, תדע שהיש בכוחו, והיה בכוחו לבחור בדרך הטובה, אבל הוא בחר לו בדרך הרעה. לכן אדם לא יגיד, זה היה סודו של דוד המלך. לכן הוא אמר, כאן עצמותיי, תאמר לאדוני מי כמוך, בכל עבר ועבר אני עובד אותך. אז הוא אומר שמה, בידיים אני מניח תפילין, נותן צדקה, בידיים אני אוחז בספר תורה, בידיים אני אוחז הרי שלך בשולחן ערוך. כל דבר מצווה שאני בא לקיים, אני צריך לאחוז אותה ביד ימין. הרי היה בלולב, בלולב, ממרן מבין, זה בפירוש. אני לא יכול לברך על הלולב שהוא נמצא לפניי, צריך לאחוז את הלולב ביד, מברך ואז לוקח את האתרוג ביד שמאל ומחבר אותם.
אז אתה רואה שזה הולך לפי מה שצריך. לכן, תדע, צריך מאוד להזהיר את האנשים, יש הרבה שלא יודעים מסכנים, אבל צריך להסביר להם. הוא עולה לתורה. אז הוא עולה לתורה, הוא מברך, ברכו את השם המבורך, ברוך אתה השם, אדוני, אתה עולה לתורה, תאחוז ביד ימינך את ספר התורה. אז אצל האשכנזים אנחנו מחוזים את עמודי עץ החיים. אצל הספרדים את התיק. או, כמו שכתב הבן איש חי, עליו השלום, כתב, תיקח את המפה, הרי לנו יש מפה, אני לוקח דבר ראשון את המפה. הקורא בתורה צריך לדאוג דבר ראשון. איפה המטפחת? פורס אותה על הספר תורה כשהוא פתוח, שם את שתי ידיו על המפה ואוחז בספר, אבל אסור לאחוז בספר כשהוא ערום, אלא דרך המפה. ואז אני שם את שתי ידיי ומברך, גומר לברך, מוריד יד שמאל, משאיר את יד ימין. לא חייב להיות למעלה, אני יכול למטה, לאחוז בספר כל משך הקריאה, עד סיום העלייה. סיימת את העלייה, עכשיו הקורא בתורה צריך להיות פיקח. המברך, זה שעולה לתורה, אז הוא צריך לקחת לו את היד שלו, להגיד לו, לרמוז לו, לשים את היד שלו עם המפה על הספר תורה שיוחז בה. וכן זה הדרך, אני בא לברך שהכל, על כוס יין, או כוס, יין זה הגפן, אבל אני בא לברך, לשתות משהו, מים, אני אוחז את זה ביד, אני לא מברך ככה סתם. אז כל דבר, אין ברכות הנהנים, אין ברכה שאני, זה רק במעיין, הגמרא אמרה שאין ברירה. מעיין זורם, אז אני מברך ואחר כך שם את הפה או דרך ידו ישתה או באיזה צורה שתהיה, אז הוא שותה. אבל לכל אופן, כך צריך לעשות. אז הידיים, אומר הרגליים שלי, כך אומר דוד המלך, רצות לבית הכנסת ובית המדרש, הוא כותב עוד דבר, ולברית מילה. זאת אומרת, יש מצווה לרוץ לברית מילה. כן, לא יעשו היום ברית מילה באולמות. זה טוב שעכשיו, אסור להגיד טוב, אבל נסגרו כמעט האולמות, מסכנים. אז עושים או בבית או בבית הכנסת. בעשרה, עשרים, וילבי יעבור. מה, הנה, מה חסר? מה קרה כבר שלושה חודשים? בריתות יש בלי סוף, כן ירבו, ברוך השם, בבית או בית הכנסת. ועזוב, אולמות, את מוזיקה, מאיפה כתוב צריך מוזיקה? עושים זה, ברית מילה. וכן, אך אומר דוד המלך, והברכיים שלי, אני נעשה סנדקוס. מה זה סנדקוס? סנדק. זה ביוונית, נקרא סנדקוס. אני שם את הילד על ברכיי. ואני שם את זה. היה פעם, הייתי בתל אביב, אז הזמין אותי סנדק. אז בא המוהל שם, המוהל מודרני, לא יודע, יש לו תואר דוקטור, לא יודע, אם כן עם רישיון, בלי רישיון, לא משנה. אבל לקח, הביא איזה כיסא, כמו ארסל כזה שיש היום לתינוקות. קוראים לזה סל קל, אני יודע מה. קשר את הילד, ולקח אותו עם הארסל, שם אותו עליי. אמרתי לו, תודה, אני הולך הביתה, תשים אותו על השולחן, בשביל מה אני פה? אני בובה? אמר לי, מה קרה? אמרתי לו, מה קרה לך? סנדק צריך שיהיה הילד על הברכיים. אומר לו, ככה זה נוח. אמרתי לו, לא נכון, גם לך עשו ברית מילה והיה לך הכי נוח. אז זה, צריך על הברכיים, צריך בשתי הידיים. גם כתוב שהסנדק לא יושב כמו איזה, אני יודע, איזה אפנדי, יביאו לו את הילד, ישימו אותו, תפשיט את הידיים ותיקח אותו. למה? כמו שהכהן היה לוקח את המנחה, לוקח אותה בשתי ידיו, מניף את המנחה, ככה נחזיק. אז יש שתי עניינים בסנדקות. אחד, ששתי הידיים ייקחו את הילד, ושתיים, שהילד יהיה על הברכיים, ולא על הסרקל של כוח. אז ראית? מה שאלת? מה יש?
לא שמעתי מה אומר. יולדו על ברכי יוסף. יפה, הפסוק אומר, כן, שכוח יולדו על ברכי יוסף. כן? גם בני מחיר בן מנשה יולדו על ברכי יוסף. ודוד המלך ככה אומר גם בתהילים. אז זה אותו דבר, שכוח. כן. אז אם כן, כן, אני רוצה לשאול משהו, תשאל. זה הקרית, זה ככה וככה, זה פרווה, לא חלבי, לא בשרי. אני לא שומע כלום. לא לוקחים סנדק ככה וככה. סנדק, שקט. תן לי לדבר עכשיו. סנדק או הסבא מצד האבא, או הסבא מצד האמא. או... אם עשית להם, אחרי זה חיבדת אותם, תביא תמיד חכם. תמיד חכם מראש שמיים, הוא יהיה הסנדק, כדי שהתינוק יהיה צדיק ויראה אלוקים. יש לך עוד שאלות? של מה אתה אוכל צריך? אתה מפריע למוהל. מה אתה אוכל צריך של התינוק? זה מפריע למוהל. זה מסוכן לילד. מה קרה לך? כן. אל תתערב לי בעבודה. מה זה מה? יפה עיניים לדוד המלך. או, שר כוח. אז חזרנו לדוד המלך. אדמוני עם יפה עיניים, אומר רבי שמעון בר יוחאי. וטוב רואי. יפה וטוב רואי, כן. יפה עיניים וטוב רואי. סכן המצוות. אז אומר... דוד המלך, אפילו שהיה אדמוני, והאדמוני הוא כעסן ורגזן ויש לו אולי עין רעה גם, וכל דבר הוא מתעב, אבל דוד היה אדמוני, והפוך מצד שני, יפה עיניים. זאת אומרת, העיניים שלו טובות. נכון שהן היו גם יפות, אבל היופי האמיתי זה האישיות שלו. שיות שלו טובה ומקרין אהבה, ברכה, חסד, רחמים, וגם טוב רואי. טוב רואי שהוא רואה טוב, ואיפה שהוא מסתכל מתברך המקום הזה, ולא חס ושלום כמו בלעם הרשע שרצה להטיל תקטענו, רצה להטיל עין הרע על ישראל. אז הרי הזוהר אומר שבלעם בהתחלה היה רואה בשתי עיניים. אחר כך, פוצצה לו העין, הוא היה עיראקי, אתה יודע, כן. אז תקטענו, לכן העיראקים אומרים, מה היה? הוא היה שהיה רוצה להסתכל בעין רעה על מישהו, כך אומר רבי שמעון בר יוחאי, היה עוצם עין אחת ומסתכל בעין השנייה שהוא מרכז את כל המוח והחושים שלו בעין השנייה, ומסתכל, מסתכל. מרוב שהסתכל ועשה עין הרע, התפוצצה לו העין. ומביא וכתוב במדרש, אלכסנדר מוקדון הגיע, אני קורא לך לסדר פעם שלישית. אלכסנדר מוקדון הגיע פעם אחת, הרי הוא כבש את כל העולם. הוא היה בגיל 30, מת בגיל 30, יווני. תראה לך מה זה. אומרים בערבית יונני, מה יצא לו בסוף? כלום. אז הוא הגיע לאיזה ארץ ששם היה להם בעלי חיים שיש להם עין הרע, שעושים עין הרע. אז מה הם היו עושים? שהיה בא איזה צבא זר לכבוש את המדינה, היו מביאים את החיות האלה ומעמדים אותם בשורה עורפית, לא עורפית אלא חזיתית, ככה בשורה מול האויב שבא, ואז הם מסתכלים על החיילים, חיילות, החיות האלה היו מסתכלות על החיילים והחיילים היו מתים. אז כל מה שהיו שולחים גיבורים מולם היו מתים. בא אלכסנדר מוקדון, הוא היה ממציא, הוא היה אסטרטג גדול, יש לו כל מיני פטנטים של לוחמה. אז מה עשה? הלך יביא ראי, מראות נחושת, מצוחצחות, מבריקות,
שם לפני החיילים שלו, שמו מול החיות. החיות האלה, אומר המדרש, באו להסתכל, אז הן ראות את עצמם. בראי, ראו את עצמם, והם מתו. שמעת דבר כזה? אז תרשום את זה לפניך. וזה. אז הם מתו החיות, ואחרי זה הוא כבש את הארץ. אז תאר לך, ככה היה בלעם הרשע. ולהבדיל, דוד המלך הפוך ממנו. יפה עיניים וטוב רואי. לכן, מכאן האדם ילמד כמה יכול באיברים שלו לעשות מצוות בלי סוף. אחרי זה, הוא זוכה שמאיר בו הנפש, הנשמה היתרה, ובעולם הבא, זוכה לגן עדן גדול. רבנו הארי כתב גם שאם האדם במוצאי שבת מריח הבשמים, אז הוא יוכל לדעת איך הייתה השבת הזאת, אם הוא עשה אותה בסדר או לא בסדר, וגם באיזה איברים הוא עבד את השם יותר. לפעמים יש בידיים ויש ברגליים, יודע, הלך לשיעור תורה ברגליים, יש בידיים חז ספר תורה או כדומה, יש בעיניים, יש באוזניים שהוא שמע דברי תורה, או זה, וכן על זה הדרך. אז הוא אומר, בשעה שהוא מריח את הבשמים, והזוהר מקפיד שזה יהיה הדס, לכן כדאי להיזהר, להשתדל, אם יש הדסים, אפילו הדס אחד. הזוהר בפירוש כתב בבראשית, ספר בפרשת בראשית, שעשה הבדלה, כתב מילה אחת, הוא בא הדס. יש עניין גדול בהדס להריח אותו מוצאי שבת. אז בהדס הריח אותו, ובשעת הריח, אז הריח נכנס למוח. הרי יש אדם שלא יכול להריח, לא לכם, יש לו איזה נתק במערכת. אז הוא מריח, ואז בריח הוא יכול להרגיש איזה עבר, בשעה שהוא מריח, איזה עבר יותר חזק, יותר מרגיש את הריח. אני האמת שלא זכיתי להבין את זה בדיוק מה זה, אבל כך כתוב. אז זה יכול לדעת אותו עבר, הוא עבד יותר את השם. ולמה צריך דווקא הדס? כאן הזכרנו את זה, נזכיר, גמרא מסכת שבת דף קוף דלת. גמרא אומרת, מעשה ביום סגריר. שם יצאה המילה סגריר. היה יום של גשמים, עזים. היה מבול, ירד לעולם, חצי מבול. אז היה יום גשם, והרב לא הגיע. כנראה היה גר כנראה באיזה מקום שפלה שיש שם מים והיה שיטפונות, דרך כלל לעבור. תלמידים באו, היו גרים שם באותו בלוק, אותה שכונה, הגיעו. ועמדו התלמידים, אמרו הרב לא בא היום, בואו נלמד, נעשה כיתה, תורנות, כל פעם מישהו אחר ילמד. עמד אחד ואמר, א', ב', מה הפירוש, מי יודע מה זה א', ב'? קם אחד ואמר, אני יודע, א', א', בינה. א', זה תלמד, בינה ותבין. טוב, שאל אחר כך, ג', ד', מי יודע מה זה ג' ד'? קם אחד ואמר, גמול דלים. זאת אומרת, תעזור לעניים, לא לעשירים או הקופות שיש להם, אוספים כל היום כסף. או העניים האלה שמסתובבים לנו בבוקר בבית הכנסת, בלי תפילה, בלי כלום, ורץ מפה לשם, וכן זה הדרך. או אלה שעוצרים בצמתים, כל מיני מסכנים כאלה. השם ישמור. הגמול דלים. וכן זה הדרך. אחר כך, אז הוא גמר את כל האלף בית. עד פה זה כתוב בגמרא. אחר כך מובא בגמרא, הוא עשה כל מיני תרגילים של אלף בית. יש תרגיל אחד שנקרא אדבש. אני לוקח אלף מתחילת האותיות ותו מהסוף. בית אחריו, הבא אחריו, ושין הבא אחריו. גר, דק. וכן זה הדרך. יש כמה אופנים, בלי סוף, יש בזה סודות.
כל זה בזה ברא השם שמיים וארץ, כמו שמובא בספר היצירה. אז אחרי זה הביא אלבם גן דס. מה פירוש אלבם? איך זה הולך? תיקח, הם 22 אותיות, תחתוך אותם לשתיים, 11 מפה ו-11 מפה. תדעו שיש סוד, רבי יוסף חיים כתב שללמוד את האותיות האלה, שבזה תיקון גדול של היסוד, איך שהאדם ילמד אותם. כמו שאמרתי, א' ב', בתחלה א' ב', אחר כך עד בש. אפילו אדם אומר אותם בפה, מחפר על העוונות שלו. אך אומר עד בש, אך יש אייק בחר, אייק א', י', קוף, 1, 10, 100. בחר ב', 2, 20, 200. גלש, 3, 30, 300. דמת, 4, 40, 400. אחרי זה 500 אין לי, יש. הנח, ה' נון חף סופית. חף סופית, עכשיו 500. המים הבא אחריו, וסם. וו, סמך, מם. מם, סופית, זה יחשב כ-600. אחר כך, זען. נון סופית, נחשב 700. אחר כך, מה בא אחרי זה? איזה אות? שמונה ח' חפף. ח' פ' ופה סופית. פה סופית זה יצא 800. אחר כך תבוא תצץ. 9, 90, 900. איפה אלף? אלף זה אלף, עוד פעם. זה מעגל סגור. אז הם היו דורשים. אחר כך הוא דרש מה שאמרתי לכם, אלבם. כך 11 אותיות שים בשורה, אחת תחת השני, מאלף עד כף, זה 11 אותיות, נכון? יוד זה 10, וכף זה 11. אחר כך למד תשים מול האלף, תחבר אותו, יש זוג לאלף. ומם, נון, סמך, עין, פה, צדי, קוף, רש, אין, תו. 11 מול 11, חבר אותם. אז הוא שאל, מה זה אלבם? אז ענה קם אחד התלמידים, אמר, אני יודע. אמר הקדוש ברוך הוא למלאכים, האם, הלו, אמר הקדוש ברוך הוא למלאכים, מלאכים הגיעו. אמר לו, האם יש בעם ישראל חטאים? אמר, לא, אלבם, אין בהם כלום. אמר הקדוש ברוך הוא, אז אמר לו, בא אחריו, גן דס. מה אתה אומר על גן דס? אז הוא אומר לו, גן. אמר הקדוש ברוך הוא, להיכן הוליך אותם? ענה לו, המלאכים ענו לו, לגן של הדסים. אז מכאן למדנו שגן עדן יש שם הדסים. אז נכון שיש כל מיני בשמים רחנים מאוד טובים, כמו אתה יודע, יש את ה... איך קוראים לזה? סוגים שונים של עצי בשמים, אבל בכל זאת, לשעת הבדלה, כמה שאני רוצה להשאיר חלק מהנשמה היתרה שתישאר כל השבוע, תיקח הדס. תעטוף אותו בניילון, תשים אותו במקרר, לא בפריזר, במקרר, ומדי פעם אדם תחליף אותו, וזהו, תברך עליו. זה טוב בשביל מוצאי שבת. וכאן עמדנו ששם זה גן של הדסים. משיכה הגמרא ואומרת, היה שם חכם, לא זוכר מי זה היה, רבי נחמן בן זכאי, כן. שמע את הילדים האלה צועקים, מה אלה הילדים, מה עושים? אמרו לו, הרב לא הגיע. אז הם עשו תורנות, והם נותנים שיעורים שם. הלך את הילדים האלה, אמר אלה יצאו גדולי הדור. מי הם היו? הגמרא שואלת. אומרת רבי אליעזר הגדול, רבי יהושע בן חנניה ורבי עקיבא וכל החברים היקרים האלה. תאר לך, אלה היו שהיו עוד ילדים קטנים, היו דורשים איזה דרשות שעומדות ברומו של עולם, והגמרא מביאה את זה, מסכת שבת. אז מכאן רואים מה זה אפילו הריח, שמריח בחותם. לכן רבנו ארי כותב, זהר
שלא יריח ריח לא טוב, ריח רע, זה לא טוב. כי אין דבר המזיק לנפש כמו ריח לא טוב. לכן ניזהר, שעובר במקום שיש שם ריח לא טוב, יעצור את החוטר, שלא יריח את הריח הלא טוב הזה, אלא ריח ריח, ריח ריחות טובים. והריח הטוב הוא מזון לנשמה. תראה מעלתו של הריח. ולמה? מה הסוד של הריח? וזה לקראת הסיום. משהו מדהים מאוד. יש על המשיח כתוב, לא למראה עיניו ישפוט, נכון? ולא למראה אוזניים ישמיע. ולא. לא, יש עוד משהו, עוד לא אחד? או זהו. ושפט בצדק צדלים, כי למראה עיניו ישפוט, ושפט בצדק צדלים, והריחו ביראת אדוני. נכון? כך כתוב. מה העניין? פרק ו' בישעיהו, זכר המצוות. יישר כוח, מהשמיים שלחו אותך היום לכאן. איזה חמוד. שומע משה, כזה ראה וקדש. תחזור בעל פה על הפסוקים, תבוא תגיד לי פסוקים. קודם להגיד לי, הסנדק ככה וככה. תחילק. בקיצור, שמע, אז יש פה דבר מעניין. מה העניין שהמשיח מריח? ועוד יש הרשש כתב תפילה שאדם יאמר לפנות בוקר שנזכה להריח ריח קדושה בתפילתנו. מה מדבר פה? אמנם הוא מדבר סודות, אבל אפשר אולי להבין, אז לצאת הסבר משהו? זאת אומרת, תשמע, בחטא אדם הראשון, שהאדם הראשון לקח מעץ הדעת, מה כתוב? ותרא האישה, היא פגמה בראייה. היא ראתה כנחמד העץ למראה וטוב למאכל וכי תאווה הוא לעיניים, נחמד העץ להפליא וכו', למראה, אז היא ראתה, אז היא חטאה בראייה. וכתוב ותיקח מפריו, לקחה בידיים ותאכל. אז הנה הידיים והנה הפה, אז הם פגמו בעיניים, נכון? פגמו בידיים, פגמו גם בפה. וגם, אבל היה נס אחד גדול, שהם לא הריחו את הפרי. וזה פירות של גן עדן, שלהם ריח נפלא מאוד. לא כתוב, תחפש בפסוקים, לא מובא שהריחו. אז הריח לא נפגם. נפגם העיניים, נפגם האוזניים, נפגם הידיים, נפגם הטעם בפה. הריח לא נפגם. משיח צדקנו, הוא למעשה, תדעו, הוא נשמת אדם הראשון. כי הוא שגרם לנו מה שגרם, עכשיו הוא יבוא ויתקן ובילע מוות לנצח. אז יבוא המשיח, מה הכוח של המשיח? ריח. זה בריחו ביראת השם. לכן, תראה, יש מדרש פליאה, מדרש מאוד מדהים. מדרש שואל שמה, שואל, למה, כן, ככה המדרש אומר, אני מנסה לשחזר את זה, אומר, למה הוא נכנס, ונכנס לגן עדן, נכנס החותם תחילה. מפני שכתוב ויריחו ביראת השם. מה הפירוש? תראה שאומרים למישהו, מתערב בעניין לא, מה אתה תוחף את האף שלך בכל מקום? למה אומרים את האף? מה? כי העבר הכי בולט באדם הראשון שהולך זה החותם. תראה גם שיש צל של בן אדם בלילה, אז אתה רואה דבר ראשון, צורה של אדם, אתה רואה את החותם שלו. אז לכן הגויים שרוצים לצחוק עלינו, יפקח עליהם בקה. הם צוחקים עלינו שליהודי יש אף גדול. כן, יש לנו אף גדול, ואנחנו נזכה לביאת המשיח. מה אתה מדבר? אז אתה מבין? אז משיח צדקנו, הכוח שלו זה בריח, בחותם. ולכן, ויריחו ביראת השם, שיכנסו אליו שניים לדין,
הוא לבד ידע מהריח מי טוב ומי לא טוב. שנזכה בקרוב לראות אותו עין בעין, ותזכו לחיים טובים וארוכים, והשם יסיר מגפה מעלינו ומעל כל עמו ישראל. אשלח לכם ברכה, רווחה והצלחה. יישר כוח.